אנחנו ממשיכים הלאה בנושא הממשלות של דוד המלך. עוד לא הגענו לתאריך המכונה ה-17 במרס, אבל משחקי הקואליציה כבר מתחילים. אני מתכוון לשאלות של הקואליציה שדוד המלך הרכיב כדי לנהל את מדינת היהודים הראשונה. ואני רוצה להזכיר איכן מצויות שלושת הממשלות שבהם הנבואה עוסקת. הממשלה שפגשנו אותה במסגרת הפרק שבו אנחנו עוסקים, היא הממשלה שמופיעה בסוף פרק ח' של ספר שמואל ב'. בפסוקים האחרונים של פרק ח' יש לנו את רשימת השרים, כשמי נמצא במקום הראשון? לא שאלתי על המפלגות, שאלתי על השרים. יואב בן צרויה, נראה איזה תפקיד הוא דורש לעצמו. ומי יהיה שר הביטחון הבא? זאת שאלה מאוד מאוד משמעותית. וכל מפלגה מנסה להכניס לרשימה שלה מישהו שיכול לשמש לטעמם כשר הביטחון הבא. אנחנו יודעים שאנחנו חיים במזרח התיכון, ובמזרח התיכון שר הביטחון הוא תמיד השר הכי חשוב, וגם יהיה לו את התקציב הכי גדול. כי מי שחושב שעברנו לגבול בין אחד הקנטונים בשוויץ לקנטון השני, הוא טועה. אנחנו לא שם, אנחנו פה בארץ ישראל, מקום שתמיד התנהלו בו מאבקי כוח קשים מאוד בגלל החשיבות שלו. החשיבות שלו אין מבחינה רוחנית ואין מבחינה אסטרטגית. יכול להיות שהמלחמה הראשונה גם הייתה כאן במזרח התיכון. בין מי למי היה המאבק הראשון על נפשות? בין קיים לאבל. ויש שלוש דעות במדרש על מה הם רבו. דעה אחת, הם רבו על השאלה מי יהיה מלך ירושלים. אז כבר אז זה התחיל. מלחמת העולם הראשונה שנזכרת בתנ״ך, איזה מלחמה זאת? המלחמה של גדור לעומר. גדור לעומר בראשות ארבעת המלכים, אחר כך החליף אותו אמרפל, ואו שאמרפל היה בהתחלה וגדור לעומר היה בסוף, לא נכנס לזה עכשיו. המלחמה הזאת הסתיימה מבחינה מסוימת בירושלים. כשאברהם אבינו חוזר לירושלים לפגישה עם מלכי צדק מלך שלם, ונועם שם נאום קצר שהשפיע על ההיסטוריה האנושית לדורי דורות. נאום שמעמיד את הנפש במקום הרבה יותר חשוב ממה? מה רכוש. וכך הלאה, לא נתאר עכשיו את כל המלחמות שהיו במזרח התיכון, כי רבים הם מלספור, ולכן זה לא פלא שמישהו ביטחוניסט הוא נמצא במקום הראשון. אבל בואו נשווה את זה לממשלה הבאה. הממשלה הבאה נמצאת בסוף פרק כף. ולמה בסוף פרק כף? כי כבר אמרתי לכם שספר שמואל ב' כמו כל דבר בצהל, מתחלק לשלושה חלקים. א' עד ח', ט' עד כף, כף א' עד כף ד'. ולכן, ממשלה אחת בסוף החלק הראשון, בסוף פרק ח', ממשלה שנייה בסוף החלק השני. בואו נראה שם מי נמצא במקום הראשון. עוד פעם יואב, לא השתנה כלום במזרח התיכון. עכשיו אנחנו נשווה את זה לממשלה הראשונה. דרך אגב, איפה מופיע
לראשונה בתנ"ך הביטוי הממשלה הראשונה. נמצא בספר מיכה, אבל זה לא קשור לענייננו, ולכן אנחנו עכשיו נראה את הממשלה הראשונה, שאין לה כותרת הממשלה הראשונה, אבל היא הממשלה הראשונה, והיא נמצאת בסוף פרק כ"ז של ספר דברי הימים א'. סוף פרק כ"ז של דברי הימים א', ובואו נראה האם שם במקום הראשון נמצא ביטחוניסט. דברי הימים א', סוף פרק כ"ז. אם זה היה כל כך פשוט, הרי לא הייתי שואל אתכם את השאלה הזאת. אתם יודעים, מה המקום שלפני הראשון? יש דבר כזה? לא, גם זה יכול להיות לפעמים. זה קורה בעיקר בפראבדה. אבל אתם יודעים מה המקום שלפני הראשון? זה שהוא נמצא ראשון לא בין ראשונים. מי זה הראשון לא בין ראשונים? המלך. אם המלך הוא גם שר הביטחון וגם מפקד הצבא, הוא לא יופיע בממשלה. כי הוא המלך. ואנחנו יודעים שבתקופות מסוימות, ראש הממשלה במדינת ישראל הוא גם שר הביטחון. מי הדוגמה הקלאסית לזה? דוד בן גוריון. זה שהשר הראשון הוא לא שר הביטחון, זה לא אומר שהביטחון לא במקום ראשון. זה אומר שהביטחון במקום עוד יותר ראשון. אז עכשיו אני אציע לכם את ההצעה הבאה. הממשלה הראשונה מבחינת סדר הזמנים היא הממשלה של דברי הימים א' פרק כ"ז. איזה פסוק? הפסוקים האחרונים, סוף הפרק. הממשלה... סליחה, הממשלות מופיעות תמיד בפסוקים האחרונים של הפרק. אני אגיד לכם בדיוק באיזה פסוק זה מתחיל. למד ב', אתם אומרים, אני סומך עליכם. הממשלה השנייה נמצאת בשמואל ב', פרק ח'. והממשלה האחרונה נמצאת בשמואל ב' פרק כ'. ועכשיו אני אוכיח את דבריי. מה? לא, יש שלוש ממשלות. הראשונה בדברי הימים א' פרק כ"ז. השנייה בשמואל ב' פרק ח'. והשלישית בשמואל ב' פרק כ', בסוף הפרק. מה משך השלטון? אנחנו לא היו אז בחירות כמו היום, כל שנתיים, או כל ארבע שנים, או כל שנה וחצי, או כל חמש שנים. אז, אנשים היו ממונים על ידי המלך, אני חושב, לתקופה בלתי מוגבלת, עד שקרה משהו שגרם לכך שהם הפסיקו לכהן, או שהם עברו לתפקיד אחר. זה היה יכול להיות סיבה טבעית, כמו למשל זקנה, וזה היה יכול להיות מוות בלתי טבעי כמו מוות במלחמה. אני אתן לכם דוגמה. יואב שהיה בתפקיד של הרמטכ"ל, הודח, או אפילו שר הביטחון, אולי אפילו שר הביטחון, נדבר על זה בהמשך, הוא הודח בעקבות מרד אבשלום. מונה במקומו המסע בין יתר. אין לזה ביטוי בתוך השלושת הממשלות האלה, כי זמן קצר אחרי מינויו של המסע בין יתר לתפקיד הביטחוני מספר אחד, הוא נרצח בידי יואב, שתפס חזרה את הפוזיציה הזאת. ולכן, זה לא מופיע בממשלות, אבל זה ודאי שינוי שהיה לתקופה קצרה. ועכשיו אני רוצה להסביר מה קרה ליואב. אם בספר דברי הימים, כן, אה,
שר הצבא מופיע בסוף, אולי זה מעיד על תקופה של שקט ושלום. ההצעה שלך, דוקטור ריגלר, היא הצעה מאוד מעניינת, אבל רק מי שמאמין בביאת המשיח, הוא מאמין בשלום במזרח התיכון. לא היה פה אף פעם שלום, וכל עוד שמשיח לא יבוא, כנראה לצערנו הרב, וזה לא אומר שאנחנו לא צריכים לנסות, כמובן, לא תוך כדי התאבדות, כמו למשל, להציע לאסד את רמת הגולן תמורת איזה נייר. ברוך השם שזה לא קרה. אין שלום במזרח התיכון. השלום היחיד שיש זה ששני יהודים פוגשים אחד את השני ואומרים שלום יפה אחד לשני. שלום בינלאומי לא היה פה. נכון, אבל בתקופת שלמה המלך היה שקט. לא, היו מלחמות. היו מלחמות. ותשקוט הארץ 40 שנה זה ביטוי יוצא דופן שהוא נכון רק באזור מסוים. לא היה שלום במזרח התיכון. מה אפשר לעשות? זה צריכים להכיר את המציאות הזאת. בואו לא נחיה באשליות. מי שחולם לנגב חומוס בדמשק, כדאי לו מאוד לרשום צוואה. רגע, מדינה כמו שוויץ, הרמטכ"ל הוא פחות משר האוצר בשוויץ, כן. ודאי, למרות שלשוויץ יש צבא חזק, וכמעט לכל בן אדם בשוויץ יש נשק בבית, זה עדיין לא הדבר הכי חשוב. בוודאי שהאחוז מהתקציב של שוויץ שהולך לביטחון הוא הרבה יותר קטן מהתקציב של ישראל. כן. כן, אבל אני רוצה עכשיו להסביר למה שר הביטחון לא מופיע בהתחלה. אני אסביר בהמשך מה, איפה השינויים. מה, ההצעה של דוקטור ריגלר היא הצעה מאוד מעניינת, וכולנו מתפללים כל יום שלוש פעמים ביום, כל מי שנמצא בחדר הזה אומר שים שלום. אנחנו מתפללים לשלום, אנחנו רוצים שלום. אני מבטיח לכם ביום שצבאות ערב יפורקו, זה ייקח פחות מ-24 שעות כדי שצהל יפורק. אם צבאות ערב יפורקו, אני מבטיח לכם, אחרי 24 שעות ופחות מזה, גם צהל יפורק. אבל אני יכול להבטיח לכם שאם צהל יפורק, אז יום אחד לאחר מכן מדינת ישראל תפורק. זה ההבדל. אז צריכים לדעת את זה. אז עכשיו אני רוצה לבחון את ההצעה של דוקטור ריגלר מכיוון אחר לגמרי. מה כינויו של יואב בממשלה הראשונה לפי טענתי? תקראו טוב, כשקוראים תנ"ך צריך לקרוא בדקדוק. מה הכינוי שלו שם? שר צבא למלך. זה לא שר צבא. איך הוא נקרא בשמואל ב' פרק ח'? על הצבא. איך הוא נקרא בממשלה האחרונה? בפרק כ'? כל הצבא ישראל, אנחנו רואים פה עלייה. יש מי שאחראים על ביטחון המלך. שר צבא למלך. כמו למשל אבנר בנר. אבנר בנר היה אחראי על ביטחונו של שאול. הוא לא היה שר הצבא. מי היה שר הצבא? שאול בעצמו. שאול הוביל את הצבא שלו במלחמות. שאול ויונתן. והמשבר הגדול היה מתי? כשהם לא היו מסוגלים להתמודד מול גוליאת. אז התברר שצריך מנהיג אחר. אבנר היה שר צבא למלך. הוא היה, אפשר להגיד לומר, מפקד היחידות הסודיות, שכוללות בתוכם גם את היחידה להבטחת אישים. זה היה התפקיד של יואב בממשלה הראשונה. מי, של יואב. של, אבנר זה היה בתקופת שאול. אנחנו מדברים עכשיו על יואב.
יואב התחיל את הקריירה שלו כראש, כמפקד יחידה מובחרת. ואתם יודעים, גם היום, חברות ביחידה מובחרת, זה כרטיס כניסה להרבה דברים. היית מפקד סיירת מטכ"ל, נותן לך קרדיט. אפילו אם היית קצין בסיירת מטכ"ל, נותן לך קרדיט. אפילו אם היית קצין שבא מסיירת מטכ"ל, זה גם נותן לך קרדיט. יואב ואבנר גדלו ביחידות האלה. יחידות של אנשים שבאמת מוכיחים יכולות יוצאות דופן מהרבה בחינות. זה עדיין לא אומר שהם הכי מתאימים לכל תפקיד. אבל זה נותן להם מקדמה על פני אנשים אחרים שהיו בצבא עם כל הכבוד ובלי הפסנאות, הצבא לא יכול לעבוד. אבל אם מישהו אומר, אני הייתי אחרי על הפסנאות במחנה זה וזה, זה פחות מוכיח כישורים ממישהו שאמר, אני הייתי מפקד סיירת מטכ"ל. מסכימים כולם? אחת הטענות החמורות נגד שמעון פרס הייתה, לא הייתה אף פעם בצבא. זה נכון, לא היה אף יום אחד בצבא. הוא לא היה בצבא, אבל. הוא לא היה. בסדר, עשה דברים אחרים. יש לו הרבה זכויות. זה לא הכרחי, גם אלנס לא היה בצבא. בסדר. הוא עשה ביטחון טוב. 100%. לא אמרתי שזה הכישור היחיד שצריך לקבוע. בכל אופן, יואב ואבנר, שניהם גדלו ביחידות המיוחדות האלה. והגיעו לתפקיד החשוב של המפקד של היחידות הסודיות. זה כולל בתוכו את ההבטחה של המלך. ולכן, כשדוד מצליח להיכנס לשטח הסטרילי יותר מפעם אחת, מי צריך לתת תירוצים? אבנר. לא, יואב בצד של דוד. אבנר צריך לתרץ. וכבר דיברנו על זה, זוכרים, על הבור ועל הסירה. הוא טוען שדוד לא נכנס לשטח הסטרילי. כי אם הוא נכנס לשטח הסטרילי, באותו רגע מפקד היחידה הזאת אף. הוא נכנס ולא עשו כלום לאבנר. שהוא לקחת הצעת... בגלל שהוא נתן תירוצים. הוא אמר, הוא לא היה לידך, המעיל שלך נתקע באיזה שיח קוצני, ושם הוא מצא את זה. שכחנו את זה ליד הבור. היה לו תירוצים. וועדת החקירה קיבלה את התירוצים שלו. אז בממשלה הראשונה יואב הוא בתפקיד לא כל כך חשוב, כי דוד הוא שר הצבא. לאחר מכן, כשהשנים עברו, והמעמד של דוד היה עוד יותר חזק, אז דוד הוא המלך, אבל יואב עולה לתפקיד הבא, איך הוא מופיע בפרק ח'? על הצבא, רמטכ"ל. על הצבא זה רמטכ"ל. ואכן, במשך תקופה ארוכה, יואב היה הרמטכ"ל. וכך הוא מופיע בממשלה של פרק ח'. בממשלה של פרק כ' הוא מופיע כבר בתור שר הביטחון. על כל הצבא ישראל. לתפקיד על. ולכן, זה שיואב מופיע האחרון בממשלה הראשונה, זאת לא שאלה למה זאת הממשלה הראשונה, ולמה בתקופה הזאת, למרות הצרכים הביטחוניים החשובים והקריטיים, שר הביטחון לא מופיע במקום הראשון. למה? כי הוא מופיע במקום שלפני הראשון. דוד המלך, הוא ראש הממשלה, הוא הנשיא, הוא המלך, והוא גם מר ביטחון. נמשיך הלאה. אם אכן אנחנו צודקים בדברינו שהממשלה של פרק כ"ז בדברי הימים א' היא הממשלה הראשונה, זה מאוד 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 הגיוני שמי מופיע בתור השר הראשון שם. אולי עוד נקודה אחת. למה המפקד של היחידה להבטחת 90 ולמה זה שאחראי על היחידות הסודיות יש לו גם יכולת השפעה על החלטות שלטוניות? אתם יודעים למה?
כי הוא כל הזמן נמצא ליד מי? ליד המלך. הוא צמוד למלך, הוא תמיד יכול ללחוש על אוזנו. הוא תמיד יכול לומר את דעתו. אחד הקשיים הכי גדולים, כשאתה רוצה להשפיע על המדיניות, זה בכלל להיות במקום שאתה יכול לדבר עם המלך, שאתה יכול לדבר עם הנשיא, שאתה יכול לדבר עם ראש הממשלה. ראש ממשלה במדינת ישראל חי באופן קבוע באקווריום. מאוד מאוד קשה, אני מקווה, להיכנס לשם. זה מהרבה סיבות. בתוך האקווריום הזה, בחדר של ראש הממשלה, אין אפילו מחשב. למה? לא, סיבות ביטחוניות. היום אתה מחזיק מחשב, מישהו אחר יכול להיות איתך בקשר, בין אם אתה יודע ובין אם אתה לא יודע. אתה מחזיק טלפון סלולרי בכיס, מישהו עוקב אחריך. זה לא משנה אם קוראים לו גוגל, או שקוראים לו CIA, או שקוראים לו השבק, מישהו או מישהו שרוצה לאסוף נתונים על הרגלי הצריכה שלך. איזו חברה מסחרית. הוא יכול אפילו לשמוע מה אתה אומר. בלי שאתה תרצה. ודאי שהוא יכול לעקוב אחרי כל ההתכתבויות שלך. אם אתה שולח מכתב לראש הממשלה, זה יגיע אליו? לא יגיע אליו, זה יעבור קודם 10 מסננים. תשלח לו אימייל, זה יגיע אליו? לא. זה יעבור קודם לפחות 3 זוגות עיניים, 3 זוגות עיניים, שיחליטו אם להעביר לו את זה או לא להעביר לו את זה. תתקשר אליו בטלפון, יעבירו לך אותו. רוב הסיכויים שלו. אבל אם אתה מפקד היחידות האלה, אתה עושה כך ואתה מדבר עם המלך. לכן הוא מופיע בממשלה, אפילו שהוא רק בתפקיד הזה, בממשלה השלישית, שהיא הממשלה הראשונה בסדר הזמנים. עכשיו נתקדם. מי מופיע במקום הראשון, בממשלה הראשונה, בדברי הימים א', פרק כ"ז? תסתכלו. יהונתן דוד דוד, יועץ, איש מבין וסופר הוא. קודם כל, האם הוא בדור של דוד? לא, הוא דוד שלו. רוב רובם של הדודים, לא כולם, מבוגרים בדור מהאחיינים שלהם. לא כולם. רגע, נגיע ליועץ. אבל עצם זה שמוזכר פה מישהו מהדור הקודם, כנראה שלא, כנראה שלא, מכיוון שהוא דוד של דוד, אבל דוד זה גם יכול להיות לא תואר משפחתי, אלא תואר שמתאר את הקשרים ביניהם. חבר, חבר טוב. מישהו מאוד מקורב. כמו בשיר השירים? אני לדודי ודודי לי. אבל מכיוון שמדובר פה על התקופה שדוד כבר היה מלך, קשה מאוד להניח שיונתן עדיין היה חבר שלו, מכיוון שאנחנו יודעים שיונתן נהרג בקרב כמה ימים לפני שדוד נהיה מלך על יהודה בכלל. ולכן קשה מאוד להסביר את זה על יונתן, החבר של דוד, וידידו, ידיד נפשו של דוד. בכל אופן, לדוד יש דוד, והיום לתופעה הזאת של מינוי מקורבים יש כינוי, איך קוראים לזה? נפוטיזם. נפוטיזם. שזאת, זה מילת גנאי. היום זה מילת גנאי. אם אתה ממנה מקורבים, אתה חשוד בזה שהשיקולים שלך הם לא אובייקטיביים. זה בתנאי שאין להם את הכישורים. נכון. אבל אמרתי, זה מעלה חשד. כן.
דרך אגב, יש תשובה מאוד מעניינת של הרב עובדיה יוסף. אני לא יודע איך זה לא הגיע לכותרות. אתם יודעים, הרב עובדיה יוסף הוא היה איש מיוחד, אבל לא את כל הדברים שהוא כתב אנחנו חייבים לקבל, והוא כתב תשובה מאוד מעניינת, שלפי עניות דעתי אי אפשר לקבל אותה, והוא טוען שבוועדה למינוי דיינים מותר להעדיף מקורבים. ומה הנימוק שלו? הנימוק שלו הוא שמכיוון שכל אלה שמגיעים לפני הוועדה יש להם כושר לדיינות, אז כולם מתאימים, ולכן זה לא משנה מי אתה בוחר, ולכן מותר לך להעדיף את הקרובי משפחה שלך, את הקרובי משפחה של חברי הכנסת שתומכים בך וכו'. לטובתו של הרב עובדיה יוסף אני אגיד, הוא לא כך זקוק להגנתי, אבל בכל אופן, הוא בעצמו מרגיש שיש בעיה קשה מאוד עם התשובה הזאת, ולכן הוא מתנצל והוא חוזר בו קצת, והוא אומר שהוא מבין שזה לא כך בסדר, ובכל אופן הוא כתב את התשובה הזאת. ברור, ואני יודעתי שזה לא נכון. כי גם בין כל אלה שיש להם כושר לדיינות, צריך לבחור את הכי טובים ואת הכי מתאימים. לא את הכי קרובים ומקורבים. אם הקרוב הוא הכי מושב? אם הקרוב הוא הכי טוב, אז בבקשה. אז בגלל שהוא קרוב הוא לא צריך להפסיד. אבל אם אתה בוחר אותו דווקא בגלל שהוא קרוב, זה בעיה קשה מאוד. בעיה קשה מאוד. בכל אופן, בתקופת התנ״ך זה לא היה כך. בתקופת התנ״ך זה היה מקובל. היה מקובל למנות מקורבים בגלל שתי סיבות. סיבה אחת, גם היום יש תפקידים שנקראים תפקידי אמון, שמותר למנות להם מקורבים בהגדרה. אבל ברגע שהבן אדם עוזב את המשרה שלו, אותו אדם שהגיע למשרה הזאת בתור תפקיד אמון, עוזב יחד איתו. כן, אתן לכם דוגמה, למנות נהג אישי, באנשים בכירים, זה תפקיד שהוא דורש המון נאמנות. בעצם הנהגים האלה יודעים את כל השדות. יודעים הכל. נהגים של חברי ראשי ממשלה וזה, לא היו מקורבים. היו כל מיני... גם האנשים האלה הרבה מאוד פעמים היו מקורבים שראש הממשלה או שר הביטחון או מישהו אחר, בנוסף לבדיקות גם של, הם לא חייבים להיות בני משפחה. גם ידידים קרובים ודברים כאלה, ראש לשכה. זה דבר שהוא יודע, הוא יודע את כל הדברים הכי אישיים. זה משרת אמון. אבל בוודאי שלא מקובל היום למנות שר בתור דבר. שר הוא צריך לעבוד לבחירה, ואז הוא צריך להיבחר על פי הכישורים שלו. בכל מקרה, בתקופת התנ״ך זה לא היה כך, קודם כל בגלל העניין של האמון. דבר שני, צריך לדעת שהיום אפשר לומר באופן די ברור ומוחלט, שכל האפשרויות פתוחות בפני כל אחד. גם אם נולדת ביבנה, או בקריאת מלאכי, או באופקים, או באלת, או בקריאת שמונה, אם אתה מוכשר, הדלת פתוחה בפניך. אתה לא צריך להיוולד דווקא ברחביה בשביל זה. בית משפט העליון אומרים שחלם מביך. בית המשפט העליון גם עבר שינויים בתקופת, בשנים האחרונות. היום זה הרבה פחות קיים. צריך להודות לקדוש ברוך הוא על זה, שאנחנו חיים בדור כזה, שכל ילד יש לו סיכוי להתקדם. וזה לא משנה מה המעמד הכלכלי של ההורים שלו, מה המעמד החברתי של המשפחה שלו. יש, אם הוא טוב, יש לו סיכוי גדול להתקדם. זה עדיין לא אומר שמי שנולד במשפחה יותר חזקה, אין לו יותר סיכוי. זה תמיד יהיה. זה ברור ש...
אם אתה חי מעוד 10 ילדים בחדר אחד, יותר קשה לך לעשות שיעורי בית, זה ברור. בכל אופן, אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא שהיום יש לרוב האנשים את רוב הסיכויים להתקדם. פעם זה לא היה כך. אם היית נולד לפשוטי העם, רוב הסיכויים שבגיל 7 כבר היית הולך לעם, לעזור לאבא שלך בשדה. והסיכוי שלך לרכוש השכלה, הוא היה שואף לאפס. רק אם היית נולד למשפחות הכי מיוחסות והכי עשירות, היה לך סיכוי ללמוד משהו. ואחד הניסים הכי גדולים שקרו לעם ישראל, זה שאמא של משה שמה אותו ביור. כי כך הוא הגיע לארמון של פרעה, ושם הוא קיבל השכלה, הוא קיבל ידע, הוא קיבל גינוני שלטון, הוא קיבל יכולת דיפלומטית, ועוד הרבה מאוד דברים שבבית הנהדר והנפלא של יוכבד ואמרם, הוא לא היה יכול ללמוד. בטח לא במצב שהיהודים היו במצרים באותה תקופה. ולכן, אם מישהו היה שייך למשפחה או למשפחות האלה, היה לו הרבה יותר סיכוי להתמנות בתקופה ההיא. תחזור חזרה לענייננו. יונתן דוד דוד. הוא מופיע במקום הראשון ויש לו מעמד חזק. הוא מביא את הניסיון, הוא מביא את הידע, הוא מביא את החוכמה, והוא משמש בשלושה תפקידים. יועץ, איש מבין וסופר הוא. קודם כל, בואו נתייחס לביטוי יועץ. הביטוי יועץ יכול לקבל קונוטציה מאוד שלילית. עצס גייבר. יש הרבה אנשים שחושבים שהעצות שלהם הכי טובות בעולם. זה לא תמיד נכון. אבל כשאנחנו חושבים על המילה יועץ, אנחנו צריכים לבדוק אותה, איך היא מופיעה בתורה, איך היא מופיעה בתנ"ך, ואיזה משמעות יש לה. ואני עכשיו אומר לכם משהו שאולי לא חשבתם עליו קודם. יועץ שווה מלך. זה מאותו שורש. כי להתייעץ ולהימלך זה אותו דבר בעברית. כולם מסכימים? מה זה להימלך? לקבל עצה. אני אתן לכם עכשיו דוגמה מפסוק. עד עכשיו דיברתי על עברית. ניתוח של המילה בלי להתייחס למקורות. עכשיו אנחנו נבדוק את זה, איך זה מופיע בתנ"ך, הביטוי יועץ. תסתכלו בספר מיכה, שהזכרנו אותו קודם, בתרי עשר, תפתחו שם בבקשה, ומיכה נמצא אחרי עמוס בתרי עשר, סליחה, אחרי עובדיה בתרי עשר, ואחרי יונה, ושם אנחנו נקרא בפרק A, סליחה, פרק ד', ונתחיל בפסוק ח' ונענה על השאלה ששאלתי לפני חצי שעה. איפה נזכרת לראשונה הממשלה הראשונה, ואז אנחנו נקרא עוד פסוק. פרק ד' בספר מיכה, פסוק ח'. ואתה, מגדל עדר, פרק ד', פרק ד' בספר מיכה, פסוק ח'. ואתה, מגדל עדר, על פי הזוהר הקדוש, מגדל עדר זה המקום שממנו יופיע המשיח. נכון, יפה מאוד, יפה מאוד. ולכן, יהודי מאמין, הוא מאמין בביאת המשיח. אנחנו מאמינים שיבוא שלום, כי אנחנו מאמינים בביאת המשיח. ולכן כשיהודים הלכו להתיישב בארץ ישראל, הם הלכו להתיישב במקום שממנו יבוא המשיח, גוש עציון.
והמקום הראשון שבו ניסו להקים את היישוב היהודי הראשון באזור גוש עציון, היה מגדל עדר. שמתחתיו שוכן היום הקיבוץ מגדל עוז. שקרוי על שם מגדל עדר. ואתה מגדל עדר, אופל בת ציון, עדיך תעתה ובא ממשלה הראשונה, ממלכת לבת ירושלים. אתה. מה? מה אתה שואל, מר זאב? אתה. למה תרי? עכשיו אני לא יודע איך להמשיך לקרוא את זה. כי אפשר לקרוא את זה בשתי צורות. אפשר לקרוא את זה בדרך הבאה. אתה. למה... סליחה, השיעול זה לא חלק מהשיעור. אתה, למה תרי רע? המלך אין בך אם יועצך עבד? כי איך הזיקך חיל כיולדה. לא נדבר עכשיו על הסיפה של הפסוק. קראתי את הפסוק עכשיו בדרך אחת, שהיא קשורה למה שאמרתי קודם, אבל ניתן לקרוא את הפסוק גם בדרך אחרת. אתה, למה תרי? רע המלך אין בך, אם יועצך עבד. שתי הקריאות האלה יכולות להיות נכונות. אנחנו במיכה פרק ד' פסוק ט'. מה ההבדל בין שתי הקריאות? אני לא חייב לקרוא לפי הטעמים, עכשיו אני לא קורא בתורה. גם רש"י לא מפרש תמיד לפי הטעמים. אפשר לקרוא לפי הטעמים ואפשר לקרוא גם לא לפי הטעמים. לפי הקריאה הראשונה שהצעתי לכם, מי המקבילה למושג מלך? יועץ. יועץ. יועץ ומלך זו תקבולת. אבל גם אם לא נקרא כך, ונקרא לפי הקריאה השנייה שהצעתי, מי הוא המקביל למלך? מי הוא המקביל ליועץ? רע המלך. בכל מקרה, היועץ זה תפקיד רע מעלה. גם רע המלך זה תפקיד רע מעלה. והמושג רע יש לו שתי משמעויות בעברית. אתה למה תרי רע? מדובר פה על אישה שבוכה. איך אני יודע את זה? איך אני יודע את זה? אתה למה תרי רע? כי החזיקך חיל כיולדה. זה כואב. אל תגידו לי שלעמוד בחוץ זה יותר כואב. זה לא נכון. איך הזיקר חיל כיולדה פירושו אישה שבוכה. היא בוכה, עוד מעט היא תגיד מזל טוב, בעזרת השם. אבל אחר זה כואב. זה גם מפחיד. והיא בוכה. אתה למה תרי פירושו את בוכה. למה את בוכה? למה כנסת ישראל בוכה? כי יש כאן משבר. מי מת? מי עבד? או המלך, או רע המלך. או, וגם מי? היועץ. זה תלוי בקריאות שקראנו. לפי הקריאה הראשונה, אתה למה תרי רע פירושו למה את בוכה ובוכה גם בשברים וגם בתרועה. רעוע בעברית פירושו שבור. שברים תרועה זה אותו דבר. אלא שברים זה חתיכות גדולות, ותרועה זה חתיכות קטנות. מה יותר שבור? תרועה יותר שבור משברים. חשבו על זה, חשבתם על זה פעם. שתרועה זה יותר שברים משברים.
כבר אי אפשר לתקן את זה. אפשר. מה ההוכחה שאפשר? כי בסוף יש תקיעה. מה עושה תקיעת השופר? תקיעת השופר אומרת לנו, אפשר לתקן. כדאי לחזור בתשובה. אפשר לשפר. למרות שהכל נראה עכשיו שבור, אולי יותר שבור משבור, גם שברים וגם תרועה, בסוף יש תקיעה, ואפילו תקיעה גדולה. בסוף משיח יבוא. למרות כל המשברים, למרות כל הקשיים, למרות כל המלחמות, בסוף משיח יבוא. בסוף יקרה משהו במגדל עדר. בכל אופן, נחזור חזרה לענייננו. יועץ זה תפקיד מאוד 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 משמעותי וחשוב. בכל מקרה, היועץ הזה הוא קרוב מאוד למלך. והמלך נמלח בו, והוא נותן עצות למלך. זאת הייתה משרה, המשרה הרשמית. תסתכלו למשל, באחד המפגשים הטעונים ביותר שמופיעים בתנ"ך. לא כולם מכירים את הפסוקים האלה, אבל בואו נקרא אותם לרגע. תפתחו בבקשה בדברי הימים ב'. אחיתופל, כן. נכון, אנחנו נגיע לזה עוד מעט, נגיע לזה עוד מעט, אבל לפני זה נראה סיפור אחר שמתרחש בין שני אחים. שמעתם על שניהם, על אחד מהם שמעתם יותר משה על השני, למרות ששניהם מאוד מפורסמים. לשני האחים האלה קראו כמעט באותו שם. לאחד מהם קראו אמוץ. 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 מי היה הבן שלו? שעיהו בן אמוץ. מפורסם או לא? מי היה אחיו של אמוץ? אמציה. אמציה מלך יהודה היה אחיו של אמוץ, אבא של ישעיהו. וגם אמוץ היה נביא, לא רק ישעיהו היה נביא. לפי הכלל, שכל נביא שנזכר שמו ושם אבא שלו, גם אבא שלו היה נביא. והנבואות של אמוץ נמצאות בספר דברי הימים. ובואו נראה את הנבואה של אמוץ בדברי הימים, בית פרק כ"א, פסוק ט"ו. דברי הימים בית, פרק כ"א, פסוק ט"ו. אתם רואים? שבוע שעבר עשיתם סיור בשטח, היום אנחנו עושים סיור בתנ"ך. ויחר אף השם באמציהו. וישלח אליו נביא. הקדוש ברוך הוא שולח את הנביא אל המלך. אומרים לנו חז"ל, מי זה הנביא הזה? אמוץ, אח שלו. אח שלו. אח שלו אמוץ. ואתם יודעים שאח זה ביטוי מאוד חיובי. שאלו את נפתלי. אח זה מושג חיובי, נכון? כל מי שהיה בגולני יודע את זה. אחי. אח שלי. אבל אם חס וחלילה אחים רבים, זה רב אמר. זה הרבה יותר גרוע מריב בין שני אנשים זרים. צריך מאוד להיזהר ממריבות במשפחה. במשפחה עדיף לאכול צ'ונט. אפשר גם קוגל. בדברים אחרים צריך יותר להיזהר, כי אם חס וחלילה נוצר סכסוך, זה רב אמר. ובואו נראה מה קורה כאן. ויאמר לו, למה דרשת את אלוהי העם אשר לא הצילו את עמה מידיך? אתה תגיד לי מה לעשות? מי המלך? מי המלך? המציאה, אני אתייעץ עם מי שאני רוצה. אני המלך, ואני מתייעץ, נמלח במי שאני רוצה. לא שאלתי אותך.
שואל המציע את המוץ. והיא מדברו אליו, והיא אומר לו, על היועץ למלך נתנוך? קיבלת איזה מינוי להיות יועץ המלך? חדה לך למה יקך? יקוך כתוב? עשית את המשקפיים שלי. אבל אם אתם אומרים, אני מאמין לך. למה יקוך? מישהו קיבל לך רשות לפתוח את הפה? אני המלך. לא קיבלת מינוי להיות יועץ. אבל יהונתן דוד דוד, הוא היה יועץ. נעבור עכשיו לדוגמה שדוקטור היגלר נתן לנו. תפתחו בספר שמואל ב' פרק תתוו כמדומני, כבר נבדוק את זה. ושם פרק תצעין, פסוק כף ג' כולם מצאו? שמואל ב' פרק תצעין, פסוק כף ג' ועצת אחיתופל אשר יעץ בימים ההם כאשר ישאל איש קרי ולא כתיב בדבר האלוהים כן, כל הצעת אחיתופל גם לדוד, גם לאבשלום. סליחה. כמה פעמים מופיע פה השורש יועץ, יעץ? שלוש פעמים. זה רק מראה את החשיבות של הביטוי הזה. אחיתופל היה יועץ, כפי שאנחנו נראה בממשלות הבאות. יועץ זה תפקיד רם מעלה. למשל, היום, אני מהפוך את זה לרלוונטי, לעכשווי, מי היום אחד היועצים הכי חשובים של ראש הממשלה? צמוד אליו. אשתו. אנחנו לא במסע הבחירות עכשיו, אני לא רואה פה שום בקבוק, אז זה בסדר. מי היועץ הכי קרוב מבחינה רשמית לראש הממשלה? אחד הכי קרובים במינוי, במינוי של יועץ. הוא היועץ המשפטי של כל הממשלה. לא תמיד ראש הממשלה אוהב לשמוע ממנו דברים. ראש הלשכה זה דוגמה טובה, אבל יש מישהו מעל ראש הלשכה. למשל, ראש המועצה לביטחון לאומי. ראש המלל. מי בתפקיד הזה היום? יוסי כהן. המדרור היה. היה המדרור ועכשיו יוסי כהן. שניהם חופשי כיפה שומרי מצוות. זה תפקיד מפתח. תפקיד, אם תסתכלו, כל פעם שרואים צילום של ראש הממשלה במקום חשוב, תראו אותו לידו. מי? יוסי כהן הוא איש דתי. הוא היה תלמיד של אשתו של דוקטור ריגלר. וההורים שלו גרים לא רחוק מכאן, מארץ חמדה. והילדים שלו שומרים מצוות, וגם הוא שומר מצוות. אבל לצערי הרב נוסע בשבת. פשוט אין לו ברירה, זה התפקיד שלו. לא נוסע לים. אבל כמעט כל שבת קוראים לו. אבל הוא עושה מצווה בזה. נחזור חזרה לענייננו. אנחנו בממשלה הראשונה שנמצאת בדברי הימים א', פרק כ"ז. ושם ראינו שהמקום הראשון בממשלה שייך ליהונתן דוד דוד, שהוא יועץ, ומה הוא עוד? איש מבין. יכול להיות יועץ לא יהיה איש מבין. מה ההבדל בין יודע למבין? חז"ל אומרים לנו דבר מאוד מעניין. יודע זה ידע. ידע זה כוח. אבל מבין
זה מי שיודע להפיק רווחים מתוך זה. מבין דבר מתוך דבר. בינה זה לא ידע. בינה לפני אנשים. נכון, בינה יתרה. להבין דבר מתוך דבר, לפעמים זה גם בצורה אינטואיטיבית, היכולת הזאת היא יכולת חשובה ביותר, שנותנת גם אפשרות לחשוב בצורה מופשטת. ואנחנו יודעים שבן אדם מאופיין בזה שיש לו יכולת חשיבה. אבל יש שני סוגים של אנשים שיודעים לחשוב. רוב האנשים יודעים לחשוב במידה זו או אחרת. אבל יש מעט מאוד אנשים שיודעים גם לחשוב בצורה מופשטת. וזה מה שהופך אותם מהרבה בחינות, זה לא אומר שהם יותר טובים. זה לא קשור לאיכות של האדם בתור אישיות. אבל מבחינת יכולות, זה נותן לאדם יכולות שאין לאנשים אחרים. זה בא לידי ביטוי, למשל, במתמטיקה גבוהה. מי שאין לו יכולת לחשוב בצורה מופשטת, אין לו שום סיכוי להבין מתמטיקה גבוהה. ובעצם רוב המדע, רוב רובו של המדע, מבוסס על מתמטיקה גבוהה. אז איש מבין, זה באמת אדם שיש לו יכולות מיוחדות. השאלה במה הוא מבין, מה התחום שלו. על זה אנחנו נדבר בשבוע הבא, ולא בשבוע הבא, בעוד שבועיים, וגם על המושג סופר, ואחר כך אנחנו נמשיך הלאה לבחון את הממשלות. יש כאן דברים מאוד מאוד מעניינים מאחורי הממשלות האלה. האם למישהו יש עוד שאלות? כן. קורא יוסף איש נבון. נכון. אז איש מבין ואיש נבון זה כנראה קשור מאוד אחד לשני. נכון. נכון. כן, עוד מישהו רצה לשאול? אחרי ראשונה ב-18, אתה עומד לאדם דעה. נכון, נכון, עומד לאנוש בינה. מה הוא יעץ? אנחנו נגיע לשם בעזרת השם. או אנחנו לא כך רחוקים משם. אנחנו בסוף פרק ח', זה נמצא בפרק תתוו, תציין, אנחנו נדבר עוד על העצות שלו, היו לו יותר מעצה אחת. יופי, שבת שלום לכולם.